איש, מה את עושה? מה אתה עושה? מה זה? Evacuate building now. אישל, תצאי מפה עכשיו. לא! פאפה, תפסיק את זה עכשיו. אתה לא איש משוגע, אוקיי? עכשיו. אישל, אני מצטער. אל תצטרך, תעצור את זה! בנועה, לואי, בואי נעלה הסוף. לא, אני לא הולך לשום מקום. מה אתה חושב שאתה הולך לעשות, מ? להרוג את כולם פה בחדר? Evacuate building now. אתה חייב להרוס הכל. טיפש. להרוס? להגיד אמת זה להרוס? רגע, זה היית אתה? אתה התחזית עליי כל הזמן? אני להסביר הכל אחר כך, אני... סליחה. מישל, תצאי מפה עכשיו, אני מבקש. אמא תמיד אמרה שהיא התאהבה בך, לא בגלל לוק שלך, לא בגלל כסף. היא התאהבה בך בגלל לב טוב שלך. אל תדברי איתי עכשיו על אימא. איפה לב טוב זה הלך, פפי? אתה תיתן לאנשים למות? זה לא אבא שאני מכירה. איש. זה לא אבא שאני רוצה. Evacuate building now. 10. 9 8 7 6 5 4 3 2 שום דבר לא נגמר. שניכם נשארים פה. כולכם הולכים. עכשיו. פפי, בבקשה, אני מתחננת. פשוט... תיתן להם ללכת, לכולם. זה יסתבך יותר מדי. אני לא יכול לשחרר אותם לפני המכירה. אם הכל ילך חלק, כולם יחזרו לחיים שלהם. עכשיו תני לי לעשות מה שאני צריך, מיש. לא! איזה מכירה בראש שלך? יש פה הורים לילדים, בדיוק כמוך. את יודעת? וואי, דוד, ספר לי הכל. אני לא מבינה עוד כלום, אבל מה שצריך אני מבינה. דודו? כן, נעמוד. ואתה למה עשית את זה? זה בגללו, בגללו שהתבלבלתי. הוא אמר לי שרק ככה את תביני מי אני באמת בפנים. אני כבר חיכיתי למעלית והזמנתי לי טקסי, ואז הוא בא אליי. אה, משהו גלסאז'. משהו גלסאז'. דוד. דוד. Oui, je suis désolé, je rentre chez moi, monsieur. J'ai plus rien à faire ici. Je pense pas. J'ai peut-être une proposition intéressante pour toi. הוא הציע לי להיות גל לשלושה ימים. הוא אמר רק ככה מישל תדע מי אני באמת בפנים. והוא גם נתן לי קפסול של שפה שעושה עברית מושלן. יש משהו שלא גנבת לנו לכוס? כשיצאתי מהשירותים עם הטלפון שהוא נתן לי, אתם חשבתם זה דודו עם הטלפון האמיתי. סליחה, בתיה, אני מצטער על כל מה שהיה אחר כך. בסדר, זה לא זמן להתנצל עכשיו. יש לך מזל ששכחת את הבקבוק הזה אצלנו, וגם אני הפכתי לדודו. גם אתה היית דודו? עזוב. דוד, זה לא חשוב. העיקר שאמרת את האמת. זה הכל בגלל רוני. כלומר, רומי. היא לימדה אותי לדבר דוגרי. אני מצטער ששיקרתי לך, חבר טוב. טוב, עוד שנייה, אני ממש מתחיל לדמוע פה מרוב התרגשות. אז חוץ משניכם, כולכם תצאו מפה. עכשיו! אתה יודע, פפי? מלא לגנוב, אוקיי? מלא לעשות ביזנס עם האנשים הכי מלוכלכים בעולם הזה. אבל איך יכולת להתערב לי ככה בחיים שלי? בלב שלי? אולי לא תאמיני לי, אבל... באמת קיוויתי שאני עוזר לך. עוזר? עוזר איך? בזה שאתה משקר אותי? טוב, בסדר. אני שיקרתי ואני גנבתי, ואבא שלך הוא איש רע. טוב, כולם מרוצים? יופי. אבל באמת, באמת חשבתי שאת עיוורת, מישל. שאת לא רואה בחור טוב, שיוריד לך את הכוכבים מהשמיים בלילה. במקום איזה... לראות איזה אבא זקן עם שלושה ילדים גורילות. היי! פפי, אני מבקשת ממך. אתה עשית טעויות, אבל עכשיו אתה יכול לעשות דבר נכון. אוקיי? בבקשה, פפי, פעם אחת תעשה דבר נכון ותשחרר את כולם. עלי. ניקולה, תבטל את המכירה של הטכנולוגיה. תשכח מזה. זה עוד 5 דקות. עד אז, אף אחד לא זז. את יכולה לשמוח, מיש.
בעוד 72 שניות יהיה לנו עוד 984 מיליון יורו. מדקות דיברנו. אני לא רוצה את הכסף הזה. ניקולה, תקשיב. זה הרגע שלך לעשות את הדבר הנכון. מה אתה יודע על הדבר הנכון, אה? מה זה הדבר הנכון? ההמצאות של אשתך זה הדבר הנכון? בדיוק. זו דוגמה מצוינת. ההמצאות של אשתי הגאונה הן טובות רק בידיים הנכונות. כשהן בידיים הלא נכונות, על ההיסטור. זה הרגע שלך, ניקולה. יש לך בעיה טכנולוגיה שכמעט פירקה את המשפחה שלנו. תחשוב מה זה יעשה למדינות שלמות. ניקולה, אתה זה שמחליט מי יקבל את הדבר הזה לידיים. רק אתה. ואתה יודע על מי אתה צריך לחשוב ברגע הזה? תן לי לנחש. עליך ועל בעלך. על הבת שלך. אני אימא, ניקולה. אני אימא בדיוק כמו שאתה אבא, ואני יודעת שעם כל הכבוד לכל הכסף הזה, הדבר שהכי חשוב לך בעולם זאת הילדה הזאת פה בחדר. ואם אתה מבצע את המחירה הזאת, אתה מאבד אותה לנצח. פפי, בבקשה, פשוט תפסיק את זה עכשיו. זה הרגע שלך, ניקולה. זה הרגע להחליט איזה מינה באתה. זהו, פיני. כבר לא יכול יותר להחיב לבת שלי. רומי, בואי לפה. פפי, תודה. אבא, זהו, זה נגמר. זה נגמר. זה בסדר. זהו, אתם יכולים ללכת. כולכם. אני שלך, אדון מוסד. שלחו אותם. אני אשאר פה איתו בינתיים. בואו. בואו.